הגגות, הנה ניכר מביט מן הגגות, הנה ניכר כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי נס במקום הזה. זה אמא. זה אמי? זה אתה. זה לא אני, מה אני? זה אני? זה אתה. זה אמיר. My mother got married very late in life. She came from Europe, and when she came from Europe, she went to her sister, and she lived with her sister and her brother-in-law for many years till she got married. When she got married, she had Esther and me, but then my father died. So this aunt and uncle came right back into the picture, and we had like three parents. It was my mother, May, and Paul. Even as a teenager, you know, all my years, my claim to fame was being Esther's little brother. Everybody knew my big sister Esther. She was very involved in many different things. היא כבר הייתה יתומה מאבא שלה כשאני פגשתי אותה ראשונה בתיכון. היא גרה עם אמא שלה ואחיה. דירה קטנה, מצומצמת, דלה. היא גם הייתה איכותית תמיד, איכותית, וגם שמחת חיים וחוש הומור. לא היה משמם איתה, לא היה בכלל משמם איתה. היא הייתה תוססת, מלאת חיים, חייכנית, פשוט רצתה לספוג כל מה שהייתה יכולה מהחיים. היו לי הרבה חברות, וגם חברות יותר עמידות, אבל תמיד הכי טוב היה ללכת לביתה של אסי. היא הייתה תלמידה טובה מאוד. היא גם הייתה קצת שובבה, אז היו קטעים. אבל אני חושבת שבכלל בתיכון הזה כל אחד חיפש את הקטעים האלו, כי הלימודים היו קשים. עוד חי המזרחי, תורה ישראל וציון. חוץ מהלימודים, כל החיים, ה-social life שלה, היה מסביב משהו ציוני או בני עקיבא. זה היה זרם חזק בחיים שלה. אסי הקימה את מזרחי יחד עם יהודה הנקין, ועוד כמה הקמנו את מזרחי הצעיר. היא כתבה את ההמנון. מזרחי הצעיר הייתה תנועת נוער שדגלה בהליכה לעיר הפיתוח לפני שזה היה באופנה. הייתי אומר, אני לא הייתי עולה, אני חושב, לארץ, אם לא הייתי חלק ממזרחי הצעיר. רבי הנקין started the Mizrahi and my sister opened up a sniff in the Bronx. כל החוויות, הכל התנהל דרך אסי, כל התנועה. כאשר דיברת איתה, יכולת להיות בטוח שאיזה עמדה שהיא תציג תהיה עמדה מבוססת. הייתה לה דעות ברורות, יש לה פוינטה להגיד לשני. והיא עולה ככה, והיא אומרת את זה, you know, זה, היא מאמינה, עוד אבל זה היה חלק מהרגש שלה, רגש מאוד מאוד עמוק, שהיא חייבת להביע את הדעה שלה על כל נושא, במיוחד על ארץ ישראל. אמא שלי אהבה אותה משהו. היא אמרה, אין, רק בזכות האנשים כאלה דברים מתקדמים. היא הייתה כל כך אמיתית, והיא לא ניסתה אף פעם להכניס שום דבר מתחת לשטיח. She was very practical. She never wasted anything. I remember she taught me how to cut a tomato and not to waste even the stem of the tomato. אני התחתנתי כמה שנים אחרי אסי. באותו ערב הייתה סופת שלג ענקית, סופת שלג שבאמת מנעה מהרבה מאוד
מהחברים, אפילו הטובים שלנו להגיע, אבל זה היה ברור שאסי במסירות שלה, והיא לא גר קרוב, היא הייתה ובעלה היו, ובכלל זה לא היה, באמת זה היה ברור שאין עושים דברים כאלה, חברות זה חברות עד הסוף. לשנה הבאה בירושלים הבנויה. She saw good in everything. She was excited about everything. It wasn't, oh yeah, that was okay. It was, wow, that was great. You know, it was, she was really there, present. היא למדה בלט וריקוד מודרני. זה היה האהבה של אסי כל השנים. הוא הזמין אותי פעם אחת לשבת, וביום שישי היה לה שיעור בבלט. אז היא הזמין אותי לראות איך היא רוקדת, ואני הייתי בהלם. זה היה משהו. זה פשוט היה, אבל זה היה כל כך מתאים לה שהיא רקדה. זה היה האופי שלה. היא הייתה תמיד כאילו רוקדת, כן? ממקום למקום. יש בית ספר לריקוד למחול ג'וליארד, שמה בארצות הברית. היא ויתרה בגלל סיבות דתיות שהיא רצתה להיות בכל זאת במסגרת תורנית, ואז היא ויתרה על הזכות הזאת. היא הייתה מכסה את הראש עם מטפחת ורוקדת ריקודי עם. מצד אחד דתייה מכסה את הראש, מצד שני היא רוקדת ריקודי עם. היא מאוד אהבה את זה וכל הזמן הציק לה. העניין הזה של מצד אחד היא אוהבת לרקוד, מצד שני אולי זה לא צנוע, כן צנוע. איך מחברים בין העולמות השונים האלה? בשבילה הריקוד היה המרכז. וכל פעם שהיא התלבטה במשהו, הייתה כותבת מכתבים לרבנים, לשאול שאלות. היא לקחה את הכל מאוד מאוד ברצינות, מאוד במסירות, באהבה ובאמונה מאוד גדולה. And piano she played also. She played piano, she played accordion. She did everything. She was very multi-talented. היא רוצה לעשות את הכל. לרקוד, ללכת ברגל, לנסוע לארץ, ללמוד בתיכון, להיות תלמידה טובה שם. גם כאשר אנחנו היינו מורות ביחד, לה היו שני ילדים קטנים, ולימדנו, והיא הייתה עסוקה בכל מיני דברים. אז אני אומרת, אסי, take it easy, מה? אז היא אומרת לי, well, I'll be 50, I'll stay home and bake cookies. אבל עכשיו אני צריכה להספיק. מדהים, אישה צעירה שהרגישה את הדחף, היא צריכה להספיק. נפגשנו פעם הראשונה, זה היה בתנועת נועה בארצות הברית. אני הייתי פעיר והיא הייתה חדשה. נפגשנו ושאלנו אחד השני את השמות, אז אמרתי לו את השם שלי, בני בן דוד, אומרת, וואי, איזה שם, אני חייב שם כזה. הם היו חברים מגיל, מבתיכון הם היו חברים. הם היו חברים כל הזמן, הם היו זוג. Before they got married, was that on Shabbat, Benny would walk from Queens, Kew Gardens. From Kew Gardens in Queens to the Bronx. It was a very long walk, hours. היו רוקדים בסאבווי, היית רואה אותם עוצרים בסאבווי באמצע ניו יורק ושניהם רוקדים. הם היו רוקדים עם מטפחת ביניהם, היו מחזיקים כי אסור לגעת אחד בשני כמובן. הם החליטו להתחתן, זה היה משהו מאוד, מאוד מרגש. ומה יש להם, הנה זה ההזמנה של החתונה, ומה הציור פה? נכון? ארץ ישראל. איפה הם התחתנו? באמריקה. נכון, באמריקה, בניו יורק. אבל זה אותיות, כתוב אסתר באלף, אתם רואים בית זה בני, בנימין, עוד בית, ומה זה? בן, דוד, דלת. וזה בצורה של ארץ ישראל. אבל תסתכלו לאן הם הזמינו את כולם. החתונה תתקיים בירושלים השלמה. אז איך יכול להיות? כתוב, החתונה תתקיים בירושלים השלמה, ואם לא יבוא המשיח, באולם בוער אינסייד מאנר בניו יורק. שמח תשמח רימו אהובים. ואני עדיין זוכר את החתונה, היה כל כך עם חיים, עם עוד הפעם ריקודים. גני עדן מקדם, שמח
הם היו זוג מיוחד. קסי, עם כל השטות, היא הייתה בחורה רצינית, תלמידה טובה, היא המובילה. She was just a wonderful mother. Wonderful wife, wonderful mother. She was great. She was a lot of fun. אחרי שסיימנו תיכון, היא קיבלה מאמא שלה ואני קיבלתי מהאום שלי, מתנה לטייל בארץ. מהצפון עד הדרום, כולל אילת, זאת הייתה חוויה שאני לא אשכח לעולם. לפני מלחמת ששת הימים, היא נסעה לארץ פעם ראשונה. אחד מהדברים שהיא כתבה לי, שהיא הייתה בתל אביב, והסתכלה ברחוב, במזווים, שאיפה שהמים יורד, והיא אומרת לי, זה כתוב בעברית. וזהו, וזה היה פעם ראשונה שהיא נסעה לארץ, ופשוט מאוד, זה היה אהבה במבט ראשון. היה לנו ברור שהיא עולה, זה רק היה העניין של לגמור את הלימודים, שיהיה אפשר ללמוד, לכן בני למד חקלאות. שיגע אותו ללמוד חקלאות כדי שהוא יהיה חקלאי, האיש העסקים. בתחילת שנה 68 התחלתי ללמוד בווסט וירג'יניה. למדתי חקלאות בשביל לעלות ארצה. זה היה תוכנית לעלות לקיבוץ. ולכן היא אומרת, לא המדרש עיקר אלא המעשה. זה לא מספיק סתם ללמוד ולדבר על אודות חשיבות ארץ ישראל, אם לא מוכנים לפעול פעולה חיובית ולהגשים את האמונה. זה היא כותבת בתור חיבור, מבחן בלשון. She wrote this little poem, I see. She was in eighth grade. O Israel, land of beauty, your glory knows no bounds. The land of milk and honey, green fields, sweet smells and sounds. Israel's doors are never closed. No one is turned away. Israel, homeland of the Jews, where everyone can stay. Well, everything about them was, you know, going to Israel. Everything was moving to Israel, making Aliyah. That was a major part of their lives. היא לא ברחה משם, בגלל שהחיים היו קשים, לא היה קשה להיות יהודי. זה לא היה זה. זה היה אהבה בוערת לציונות. בגיל צעיר. She had our lives planned out for us. Me and my mother, we were going to come to Israel. I was going to go to college. She had it all planned out. The Zionist, the love for Israel, she found on her own. כשהתחתנתי, אמרתי לאשתי שהילדים מתחילים כיתה א', אנחנו עולים לארץ. אצלהם זה היה ברור מיום שהם התחתנו, שהם עולים מיד לארץ, אחרי החתונה, לא מחכים יום נוסף, הם פשוט עולים. It was not even a question. You know, not only were they going to live in Israel, they were going to live in the... They were going to be pioneers. They didn't want to go move to Tel Aviv, Yerushalayim. They wanted to move to Ramat Makshirim, to Golan. They named the third son Golan. You know, that was a dream. גם עצם עובדה שאסי עלתה ארצה לרמת מקשימים ואף אחד מאיתנו לא עשה את זה. אסי בשבילה לעלות ארצה זה היה ברמת מקשימים. אבל עשר חיים לא נוחים היו להם, הם היו רחוקים מהסיביליזציה ומהתרבות. אז אסי יצרה בעצמה את התרבות ביישוב. לך לך ועל שם התוכניות לעתיד, שזה לא עתיד הרחוק, זה בעצם שלושה, ארבעה חודשים אחרי שנולדתי, כבר עלינו לארץ. אז קראו לי גולן, כי באותו זמן כבר היו בקשר עם המושב רמת מגשימים. יצאנו קשר עם מישהו ברמת מגשימים, רעיה שהייתה אז מזכירת הפנים, ואסי התחילה להתכתב איתה. היא אומרת, קודם כל שאנחנו רוצים לבוא, לעלות לארץ, לבוא להם, היא אומרת, אהלן וסהלן, ברוכים הבאים, מאוד זמן. אז היא אומרת, יופי, עכשיו אני רוצה לדעת מה אנחנו מקבלים כשאנחנו באים לשם. אז סיפרה לנו, בית. אמרתי, יופי, בוא תעלה לי את הבית. והיא רצתה, מה זה לתעלה את הבית? זאת אומרת, היא הייתה מאוד דייקנית, זאת אומרת, היא רצתה מידות. שאני אמדוד לה את המרחק במטבח מהחלון עד הקיר הזה ומפה עד שם וסרטטתי לה את כל הדירה כי רצתה לדעת איזה גודל תנור היא יכולה להביא ואיזה גודל מיטות היא יכולה להביא. בטבריה לקחנו את האוטובוס, אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים לרמת מגשימים אז קצת הסתכל, לא הבנתי למה, הוא הסתכל עליי, הבן אדם שמכר לי את הכרטיס אבל נסענו והגענו פה, מחסום אל על נשארנו רק שני אנשים באוטובוס, אני ואסי.
הנהג אומר לה, אתם בטוחים שאתם רוצים להמשיך? אמרנו, כן, שילמנו כרטיס, מה לא זה. נסענו עם ליווי של ג'יפ, וזה היה מפגש ראשון שלנו עם רמת הגולן. כל המשפחות היו בעצם ישראליות, ופתאום מגיעה משפחה מניו יורק שרוצה לבוא לרמת הגולן לשיא המצב הלא פשוט שהיה פה. בא זוג צעיר עם שלושה ילדים קטנטנים, גולן היה, אני חושבת, בן חודשיים אולי. בברית קראו לו גולן והם צ'יק צ'ק הגיעו וישר משדה התעופה לפה. פעם אנחנו נטייל בשבת ודיברו על ציונות ואידיאלים וללכת להתיישב במקום חשוב וזה. אז מישהו אמר, לא, אבל פה אנחנו אוהבים לבוא פה, פה נוח לנו פה. פתאום הסתכלה סביבה ואורה, אם נוח, אז אני אלך לירושלים, מה? כאילו, לא להתבייש, אני באה לפה כי זה חשוב, וזה אידיאל וציונות. הבית שלנו היה בית פתוח. יותר יצאנו קשר עם האנשים הצעירים יותר מאשר הוותיקים, זאת אומרת, חברי הגרעין, הזוגות המאוד צעירים. כולם היו תמיד אצלם. כל הנוער וכל הבנות שירות ונחליים היו באים אליהם בגלל שזה היה בית פתוח. אני הגעתי למשפחת בן דוד. נכנסתי לבית שהיה כמו אמריקה. כל המקומות היה שטיחים מקיר לקיר, שיהיה נעים ושיהיה רגוע. המטבח היה מאובזח כמו שמימיי לא ראיתי. היה קיריים גדולים ונדיח כלים. וזה במטבח ממש קטן, בבית קטן, אבל כל היה שם. וכל אימת שנכנסנו הם היו מכינים משהו לאכול ואנחנו ישבנו, אני זוכרת תמיד ישבתי ואכלתי וגם דברים שלא הכרתי כי זה היה בית קצת אמריקאי. למשל ביצה, לחם שבתוכו יש ביצה עין. בחיים שלי לא ראיתי דברים כאלה ופתאום שם הכל היה עם וטוסטים עם גבינה צהובה ופינוקים. הם היו עושים צ'ון כל שבת בסיר ענק ובלי קשר לארוחת צהריים, אנשים היו באים לאכול את הצ'ון של בני ואסי. היינו באים לבני ואסי לשמוע מוזיקה. היה להם מוזיקה טובה, עם מערכת הגברה טובה, והיה נורא כיף. אני זוכר את הבית של אסי, זל ובני, שהייתי שוכב על השטיח, היה לו מערכת של פישר, ושמתי את האוזניות והארתי לשמוע מוזיקה. אסי לא הייתה הרבה זמן פה, והיא, איך שהיא הגיעה לפה, היא הייתה במרכז, בצד התרבותי, והכיפי של החברה. והתחביבים העיקריים שלה היו לשיר ולרקוד. ולמרות שהיינו כאן ושוב נידח על הגבול ברמת הגולן, היא לא ויתרה לתחביבים האלה, והיא נסעה להרבה ריקודים, להרבה שירה שהיו בעמק. I can talk about a song that Essie and I wrote together. I was going out with a girl at the time named Shoshana, and I had written this tune on the guitar that I thought sounded kind of Hebrew, and I figured if Essie could write the words that would be great, and she was thrilled to do it, and she wrote this song called Hashoshan. Kochav nutzitz betel aviv ume enayich o chavivi at enech iti al yad hagesher etz omed v'sham yoshev ani boded matay atachzeri. אני זוכר את השיר שהיא שרה לנו אותו בבית, ומאז הוא נתפס לי. השיר נתפס והיינו שרים אותו, היינו שרים אותו בגרעין, והשיר הזה איתי כל החיים שלי. זאת אומרת 40 שנה שאני לוקח את הגיטרה, ואני לוקח אותה הרבה, אני יושב לי בבית ושר תמיד, תמיד שאני לוקח את הגיטרה, תמיד השיר הזה מתנגן לי, ואני מנגן אותו. נראה לי שהם נסעו לירושלים, אני לא יודעת בדיוק לאן, אבל דבר אחד אני לא אשכח, שאסי אמרה את הכלב שלי, אני לא משאירה פה. ואתם באתם, לקחתם גם את הכלב. היינו ברכב מלא ילדים ומלא נשים, וכלב כזה קטן של אסי, היא לא ויתרה על הכלב, זה גם היה חלק מהאישיות הרחמנית שלה. כי הרכב דרס את החתול. היא מסתכלת על החתול, זה הפריע לה, זה היא הייתה עצבנית, ואומרת, איזה חתול, זה דרס, הנהג בטח לא רצה לעשות את זה, אני יודע. אבל עוד פעם, זה מאפיין אותה. רגשות מאוד עמוקות.
She was always doing something, always busy, always happy, always running from one thing to another. She loved her kids. It wasn't that she was nervous doing something. She was enjoying things. And she enjoyed her kids so much. מצאו פתק שתלתה על המקרר. אין זה הוגן לצפות מילדים שיגדלו את עצמם. כשם שאין זה הוגן לצפות מעצמך, לא לעשות דבר אלא לגדלם. אריאל ואמיר הגיעו אליי ביום חורפי אחד. נכנסים שמחים ועליזים עם פתק מאימא. הייתי בטוחה שהיא זקוקה לשופרית, אבל בפתק היה כתוב, תעשי עם הילדים מה שאת רוצה, אני חייבת לנוח. כשהגענו לפה, היא ניסתה להכניס לי את כל סודות רמת המגשימים, איך מסתדרים, מה עושים, מי זה מה, וכאילו הכניסה אותי למה שקורה ברמת המגשימים. אחרי שהיא הגיעה לרמת הגולן, בהתחלה לא היו להם טלפונים, אז היא שמרה על קשר עם כל החברים שלה דרך מכתבים. היא הייתה כותבת המון המון, פשוט לא היה אכפת לה לכתוב, אני לא יודעת מאיפה היא מצאה את הזמן, אבל כתבה מלא מכתבים לחברים ושמרה על קשר עם אנשים שהיו לה חברות מילדות. תמיד היא הייתה פעילה מבחינה חברתית, היא עשתה דברים, היא הפגישה בין אנשים. כל הזמן זה להתקשר ולשמור על קשר ומתי אתם באים. היא התעקשה שיהיה לה טלפון עם חוט מאוד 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 ארוך, כדי שהיא תוכל להסתובב בבית, לעשות את עבודות הבית, וגם לשמור תוך כדי על קשר עם חברים. וזה מה שהיא עשתה, שאתה בטלפון מסדרת, מחתלת, מבשלת, הכל עם החוט הארוך. כשהמלחמה התחילה, למחרת אני חושבת, הם כבר באו לפה, כי מה, הם שלושה ילדים קטנים, הם לא יישארו שם, מסוכן. אז הם באו לפה, ושבועים הם היו פה איתנו, ואז חסרו, כי הכל היה בסדר. אל הכביש הראשי הפגיזו כל הזמן. וכשהיינו נוסעים הביתה, היינו בקטע שבין רמת נגשימים לאבני איתן, נוסעים ב-150 קילומטר לשעה. כי זה היה עניין של... שאתה לא יודע מתי זה ייפול עליך. באותו יום, רב אמר, לא הייתה כוננות, ולא אמרו שאסור לצאת, והיה יום גשום, זה היה בחודש שבט, וגולן היה אמור לקבל חיסון. אסי באה לקחת את גולן לחיסון, והיא אמרה, אני לוקחת את גולן לחיסון ואני לא חוזרת. לבת שלי מלאו שנה, היא באה להגיד לי מזל טוב ולברך אותנו והיא המתנה, היא הייתה חייבת את כל החובות שלה לגמור. אמרתי לה, בואי תישארי, נשב, נדבר. אמרה, אני מאוד מאוד ממהרת, אני חייבת ללכת. אני חייבת, ניסיתי להפציר בה, ניסתה גם לשכנע אותי שאני אצטרף אליה. היא פשוט התעקשה לעשות את זה והיא יצאה לדרך. אני באתי עם ציון, הבן שלנו, ואני הייתי בתור לפניה, והיא נכנסה ואנחנו נסענו. ממש דקה אחרי שהגענו הביתה היו הפגזות נוראיות ונכנסנו למקלט. פתאום היו הפגזות שלא חלמנו על זה אפילו. לא ידענו מה לעשות, החלטנו שאנחנו יוצאות ויהיה מה שלא יהיה. רצנו החוצה, ראינו את הסוסים שועטים, מה זה שעתה, ורצנו אחריהם פשוט. אבל הגענו למקלט שישיבת הגולן עוד הייתה, ובחורים מהישיבה ישבו שם, ואנחנו כולם מניקות את התינוקות שצחו וצרחו. אני שכבתי באותו יום חולה. ואז בני התקשר במכשיר קשר, ושאל אם אסי איתנו. התחילו, לא, היא יצאה, היא הלכה לטיפת חלב, אבל היא לא הגיעה. כשהגענו לאזור הזה, הגענו לכאן, ראינו כאן עגלה עם תינוק. הפכנו את העגלה מהר, ראינו שהילד חי, הוצאנו מהר את כל החגורות מעליו, והחברה שלי תפסה אותו ורצנו ביחד. רצנו לבית הקרוב ביותר, עם גולן בידיים, שתינו. הגענו לבית, לא היו שם תושבים, אבל היו שם פועלים. ואז בצעקות טירוף, תרוצו להביא אותה. הם יצאו החוצה, הביאו אותה על שתי ידיים, שמו אותה בספה בסלון. בסיס אחד פגע בה בגב, נכנס דרך הגב, דרך הריאות, יצא מקדימה. ובני בא אליי בנסער, אני נוסע אסי נפצעה, ולקחתי מהידיים שלו את גולן, שהוא היה לו כתמים עם דם, וליטפנו, חיבקנו אותו, ירדנו איתו למקלט. ובסופו של דבר הרופא המקומי פה, הרופא הצבאי של אל על, כאן במקום הזה ממש, קובע את מותה של אסי.
בערב היה מסיבת ט"ו בשבט באיזה מקלט, ואז הודיעו שאסי נהרגה. לי יש דוד שחי עד היום, היה נהג של שר הפנים, מקושר ומקורב בירושלים. טלפנתי אליו אחרי שעה, אמר לי ככה, אם תביאו אותה עד 4 בבוקר לבית ההלוויות של הדסה ברחוב הנביאים, אנחנו קוברים אותה בחלקת הקדושים בהר זיתים. באותו לילה ירד גשם, יצאנו מרמת מגשימים ועד ירושלים, לא ראינו, חצי דרך נסענו, זה היה לילה מסוית, פשוט לא לתאר את זה. זאת הייתה נסיעה לא קלה, נסענו דרך מרכז הארץ עם טנדר, פז'ו, כשאסי מאחורה. היא האזרחית היחידה שנהרגה ביום מלחמת יום כיפור, מי שנהרגו היו רק חיילים, חוץ ממנו. ביום שאסי נהרגה, אנחנו חזרנו הביתה עם נטע הבת שלנו, היא נולדה, ועל השולחן הייתה לנו עוגה שאסי הכינה לנו. כל יום הולדת, לכל שמחה, לכל אירוע, היא תמיד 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 זכרה להביא משהו. והעוגה חיכתה לנו. היה מאוד קשה. קודם כל מצד אחד להתמודד עם האבדון, ודבר שני, מה לעשות? זאת אומרת, היה לי שלושה ילדים מצד אחד שהייתי צריך לטפל בהם. לכל אחד היה אישה שהם היה בעבודה, אז אישה הייתה מטפלת בילדים. חוץ מזה גם היה שם גרעין, שהאמת היא, הגרעין הזה נתן לי באמת את הכוח לעבור את השנה הראשונה, החצי שנה הראשונה. רותי הייתה נערה בת 18, שהייתה בשנת שירות ברמת מגשימים. בני עבד במטה, ובמקרה או שלא במקרה נפגשנו בלילה בריקודיים בכפר חרוב. אז ירדתי למטה לכפר חרוב, טרמפים ו... פגשתי שם את בני, ואז הבנתי שזה אותו בחור שעבד בבוקר איתי במטה. היא ואסי היו יכולות להיות אחיות. הדמיון ככה זה. אנחנו לא ידענו אם בני הרגיש את זה או ראה את זה, אבל אנחנו בשבילנו, לשנינו זה היה ככה. אם תתחתני איתי זה יהיה בסוף בגלל הילדים. את תכירי את גולן? אין, זה כבר הסיבה שתתחתני איתי. כל שנה ארגנו את יום ההזכרה, עד שילדים גדלו. מצד שני, היה מאוד חשוב לא לגדול בשכול, להמשיך כמשפחה רגילה. משוכנע היום יותר מאי פעם בעבר, שלו רות ואסי היו מכירים אחד את השני, הם היו חברות טובות גם כן. ואין לי ספק שאסי באיזשהו מקום למעלה, מסתכלת, והיא סך הכל, אני חושב, מודה. אסי ואבות אבותינו שנהרגו על האדמה הזאת, שעשו באדמה הזאת, שנלחמו על היהדות, על הדת. כן, זה מחייב אותנו. אני לא יודע באיזה זכות, אבל יש הרבה אנשים שלא מוצאים אישה אחת. אני הצלחתי ברוך השם לעשות שתי אנשים, וכל אחד מהם טובה, ורק להודות לקדוש ברוך הוא, באמת, שאפשר לי. אמא שלי הכינה לאבא שלי טיליון במפה של ארץ ישראל. It's a map of Eretz Yisrael with a Sefer Torah on it, and you know, the thing is Eretz Yisrael, Yam Yisrael, Api Torah Yisrael, that was a something I don't know that she always said. עלה לי הרעיון בחדר איחוד לתת זה לאשתי. זה היה מין המשכיות כזאת בחדר איחוד, כאילו הרגשתי כאילו קיבלתי מין משהו להמשיך. Named after my Safta Esi, and slowly as I get older I learn a lot more about her, and I'm very proud and happy to be named after her. And is a schut to her memory. We lived in America for quite a long time, and to just complete that circle of having her kids and her grandchildren come
live here and have someone carry on her name. הילד השחר זה כמו אסתר, שרק אסתר מסמלת את הגלות, והילד השחר את הגאולה. מבחינתי סבתא אסי מסמלת את הגאולה שהיא עלתה לארץ, היא עודדה אנשים לעלות לארץ, היא שיבה את הגאולה, נקימה את רמת מגשימים. עשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. קוראים לי הדס אסתר, בגלל שהיה קוראים לאבא שלי, לאמא של אבא שלי, אסתר. וכבר כשיצאנו וזה, אז דיברנו על זה שיהיה לנו בת שיקראו לה הדס אסתר. חשבנו על העניין הזה של אסתר, אנחנו רוצים שם שני, והדס זה משלים את זה, הדס זה השם העברי של אסתר. תמיד היה לי את הזכות להגיד שקראו לי על דודה שלי, שהייתה מאוד ציונית, והיה לה אהבת ארץ ישראל מאוד מאוד גדולה. דבר שמשמח אותי. ידעתי שאני בסוף ההיריון, אז אמרתי, הלוואי שתהיה לי בת, ואני קראת על שם אסי. ונולד לנו בן, קראנו לו מנחם. הוא באמת הייתה, הוא היה הנחמה שלנו אז. לפני 40 שנה הופיע בעיתון כתבה שנהרגה אמא, מלי שלושה ילדים היו לה, אם אינני טועה. בכתבה היה מתכון סוד הבית המאושר. התחברתי אליו מאוד חזק, הייתי גם אם צעירה אז. ועד היום הוא מלווה אותי. הנושא הזה של ארץ ישראל זה ממש בגנים של המשפחה. כל מיני ערכים שאנחנו מנסים להנחיל לילדים ומתאמצים וחושבים איך וזה, את הנושא הזה לא צריך. אני גם פועל בהתיישבות ובהקמה של מקומות. קראתי גם תקופה ארוכה במקום שנקרא עוז ציון. חזק את העוז של הציונות, של ציון שזה ארץ ישראל. אני רואה המשך של הדרך שהיא התחילה ונקטעה בתחילתה. כל השנים שגרתי בארצות הברית, אני חושב שהמשפחה שלי גם יודעים את זה, המשפחה, הילדים שלי ואשתי. חלק מהסיבה שרציתי לבוא לפה זה בגלל אמא שלי, זכרונה לברכה, זה המקום שלי להיות פה בארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי נס במקום הזה. כל פעם שאני מגיע לגולן, אם לא הייתי חודש במקום הזה, אני משתדל ללכת לשם. ולברך. כשאנחנו עוברים שם במקום הזה והוא מברך שעשה נס במקום הזה, אני מרגיש מחויבות להמשיך את המשימה שסבתא אסי התחילה ואבא המשיך אותה, בגלל שמצל במקום הזה. ובזכות הזה אנחנו כל המשפחה קיימים, לכן אנחנו צריכים גם להמשיך את המשימה שאבא ממשיך, ובעזרת השם גם אנחנו ממשיכים. היא זכתה לשלושה ילדים צפופים יחסית, והיה חשוב לה מאוד הגידול של הילדים, והיא לא זכתה לגדל את הילדים, אז אני ככה מרגישה שהגמח הזה, חן אסתר, של השאלה של ספרים וציוד לקראת לידה, שזה משהו שהוא המשך של מה שהיא לא זכתה, להמשיך להביא חיים, לשמוח בהם. ביום ההזכרה יש כל שנה כנס, השנה זה יהיה פעם חמישית, השנה שעברה היו כ-150 איש, השנה זה יהיה בנושא של זוגיות סביב הריון ולידה. פתחנו פה גמח חסדי אסתר. נתן הלוואות מעל 600, אולי קרוב ל-700 הלוואות לאנשים, הלוואות של אלפי שקלים, שפועל פה 14 שנה. בעצם יש פה חיים אידיאליסטיים, חיים של שליחות שנקטעו בתחילת דרכם, אבל ברוך השם אנחנו הילדים נשארנו, וכנראה שיש לי שליחות שצריך להמשיך הלאה, ואני משתדל בסופו של דבר למלא את יהודי כמו כל אחד, רק שיש לי ככה מטען מאחורה שנותן לי ככה את ההרגשה היותר עמוקה של השליחות. אז ביירבוק, בספר השנה שהיא סיימה את התיכון, מתחת לתמונה שלה, כתבו שם, ואף על פי כן, ולמרות הכל, ארץ ישראל. זה מה שכתבו ביירבוק, ולצערי הרב, זה מה שגם כתבו על המצבה.
החלקה הזאת היא חלקת קדושים או חלקת הרוגי מלכות. הזריקה של אמא שלנו, אני חושב שזה מאוד מבטא, אף על פי כן ולמרות הכל, ארץ ישראל. וזה סוג של צבא, צבא, סוג של מסר שהשאירה. הנני כאן, כמו ציפורים חגות, הנני כאן, מביט מן הגגות, הנני כאן, כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר. אני האיש אשר תמיד חוזר, חוזר.